המפרקס. לא עולה לפני השינה. היי, למה יש לי קושים? אני לא אוהב קושים. איכסה, יש פה כמה זקנות. פור, איי. פורנו זה... התקופה של הטבע. אני רוצה לזיין את שן, הבת זונה הזאת, אבל... היי, אבא, אז תגיד, הפלייבוי החדש. יפה מאוד. מה? אבא, זה הפלייבוי. מה, אתה לא אוהב את זה? תעזוב אותו, סדריק. לאבא שלך נפל הזין. מה אמא? יום אחד זה יקרה גם לי? כן, סדריק. יום איפה. מה? לא נורא, סדריק. יש בנות שאוהבות את זה ככה. עכשיו די מפה. היי סבתא! תגידי, גם לך נפל הזין? כן, סדריק. בפעמיים. אני זוכר את זה. בפעם הראשונה זה כאב מאוד. בפעם השנייה כבר התרגלתי. מה, ובאיזה גיל זה קורה בדרך כלל? בערך בגילך. אני הייתי מגניב פעם. אני זוכר את זה. אלו ימים. עד שנפל לי הפיסטוק ורציתי להתאבד. זה היה סיפור יפה, אבל לא היה כאן סקס. אני רוצה לשמוע את סבא מדבר על סקס. אוף. אני רוצה אבוקדו. תאכל טוסט, יא מניאק. סדריק דיבר על אבוקדו. יש לי סרטן השד. אני הולך למות עוד חודש. אחי אבא, אני לא רוצה להישאר בחורת הזאת! איפה השפיך? הנה זה. היי סדריק, אני עובד הסדרה, רוצה את הרמפ? בוא הנה ילד, בוא. מה? מה? טוב, אני אכנס. מה יש שם שפיך? אני שמעתי איזה חומר טוב במזרח התיכון, אני יודעת. מה, יא בת זונה, זה דמעות, את שברת אותי, סמק ארס. אז בת זונה, עכשיו אני צריך להרוג אותך. את יודעת את זה, נכון? בת זונה! כוס של האמא שלה מזיינת בתחת, כוס סמק. אני אוהב פורנו, אתם יודעים. זה בסדר, אבל הצעת את זה הכי טוב. כמו שן. את מה יש לך שם? זה דלי? לא, זה זין מעופף, יא אבל. מה נראה לך, יא מפגר? מניאק. אני ישו! אח, הירח מזדיין. אתה כמו אח בשבילי, אתה. יאללה מכות! נו! יאללה בישו, תעשה לי סולם. הופ! איפה הדלי המסתיין הזה? הנה הוא. יאללה! הבן זונה, שם! פו! הנה הוא, בוא נסיים מפה. כמה פיפי. כמה חרה. תאמין לי, אני עושה לך הכי טוב בעיר, יא מניאק. אתה מפקפק בי? תראה איזה קרקע הולך לקבל בפנים. אני מומחה בזה. תאמין לי. אתה בטוח שזה בסדר? כן, סרלי, תאמין לי.
אבל... טוב, בוא נעשה את זה. לך יא מניאק! זו קלה רוי, יא בני זונות.